השיר הבא הולך להיות נורא נורא רלוונטי בעתיד הקרוב. הוא תמיד רלוונטי בישראל. אז לפני שנתחיל את השיר, אני רק רוצה לשאול אתכם שאלה כזאת. להתחשב בממשל החדש שמגיע. ישראל, מה היא הולכת להיות יותר? מדינת הלכה או מדינת משטרה? הנקודה היא שהולך להיות גם חד וגם רע. גם חד וגם רע. טוב, בואו נתחיל כשאפשר. נועם נמצא במקום הטבעי שלו. תניע. כל הכבוד!